חלק 3 של פותחת דברים שסבתא שלי הביאה לי. אוקיי, זה כזה כמו מפלצת. וואי, זה סקווישי שחוזר לעצמו. זה גם סקווישי שחוזר לעצמו? אוקיי. מה זה? זה פייק. זה לא זה. זה פייק. אני אביא את זה לאחד מהילדים פה בצהרון. דרך אגב, אמא שלי עושה צהרון. עוד אחד? אומייגאד. חלק 4 יעלה בקרוב, ביי.